מחזור מספר 2, הפועל גדי כבר עובדים עד אל בוגדנוב, על 3 מכבי ברכביים, ארוכן עם פסקה, על 4, הפועל גדי תיכון יעקב, נטע אוסישקי, מחזור 5, מכבי קריית יאניק, אנסטסיה גורבנקו, מחזור מספר 6, הפועל לבית חפר, קלוי 7, מחזור 7, מכבי נהריה, חנה ממ"ד, על 8, הפועל גדי כבר עובדים, מאיה זברי, ובמסלול מספר 9, מכבי כפר, מכביה, דוריה יצחק. שלישי, מכבי